מתי הוא חוזר? מאז הלך נשאלת מדי פעם השאלה מתי הוא חוזר. גם כאשר לכמה רגעים הפסיקה לעניין אותנו השאלה הזו, הוא התחיל לצייץ ולפרסם סרטונים, הכל כדי ששוב נשאל את עצמנו מתי הוא חוזר. אז תחזיקו מעמד, עוד מעט זה קורה, אולי. מתי טוכפלד פרסם אתמול בישראל היום שברק במגעים עם היושב ראש אבי גבאי על חזרה למפלגת העבודה, הוא יזכה בשריון ברשימה ויהיה המועמד לתפקיד שר הביטחון. גבאי וברק כמובן מכחישים, אבל שימו לב לדברים שאומר גבאי אמש אחרי הפרסום הזה בכנס שערך באשדוד. אתם אומרים לבחור חברי הכנסת חדשים, ותיקים, מה שחליטו, בסדר? אתם מחליטים, ולכן זה היופי במפלגה דמוקרטית, ומן הסתם יהיו גם כאלה שאנחנו נכניס בשריון מה שנקרא וכולי, אבל אני יכול לומר לכם שאני לא מתכוון לשריין אף אחד ברשימה, אלא אם כן, או אף אחת, אלא אם כן זה באמת, מה שנקרא, משהו יוצא דופן ש... היא יודע או יודעת להביא את השניים, שלושה מנדטים בעצמה. אתם בוחרים, אבל יהיו כמה שריונים. במפלגת העבודה כבר ברור למה מתכוון גבאי במושג הזה, כמה שריונים. יש כבר שערה וציסה ופעילים בעבודה, כבר מאיימים שאם גבאי ישתמש בכוח שקיבל לרעה, הדלת החוצה תהיה מהירה. עד שיתברר האם התוכנית הזאת של גבאי תהפוך למציאות, גבאי כבר החל על פי עדותו את מערכת הבחירות, במפלגה נפתח בימים האחרונים מתי בחירות ויש כנסים, וכדי לנצח, אתם יודעים, צריך גם קהלים חדשים. הנה, ממש כמו הגברת מהקהל שדיברה אמש באותו כנס באשדוד. הלכתי לכנס של הליכוד לפני שבוע שעבר. הלכתי בשביל לשמוע, בשביל להעריך מה קורה שם. זה זוועה, פשוט משהו לא נורמלי קורה שם, אני סוציאליסטית בנשמה, אבל מה שראיתי שם זה תת רמה, פשוט ככה, תת רמה, פנאטיות. סוציאליסטית בנשמה, נשמה טובה כנראה. עד שגבא יצליח לשכנע מצביעים חדשים מהליכוד שכרגע הוגדרו כתת רמה, מומלץ לנצל את ההזדמנות ולבדוק את הרמה גם בהרכב רשימת העבודה לכנסת. איפה בחלק שבין המפלס העליון לתחתית, אתם הייתם ממקמים את חבר הכנסת מיקי רוזנטל, שכתב היום בתגובה לציטוט מדבריו של יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, נתניהו יוגנד, תנועת הנוער של היטלר בגרמניה הנאצית, הישר לשם לקח אותנו חבר הכנסת רוזנטל, שאחר כך מחק את הציוץ הזה, הוא מסביר, חשבתי על זה שוב, אני מקבל את הביקורת באהבה, מתנצל ומוחק את הציוץ, סליחה מכל מי שנפגע. אז רגע לפני שאתם ממהרים לומר מודה ועוזב, כדאי להתעכב על עוד שני מקרים, בהם הילך רוזנטל בשפתו ובסגנונו, קרוב לתחתית, אם לא בתוכה. כבר התרגלתם, אה? שוב ושוב, האנשים שבחרתם לייצג אתכם, עוקצים אתכם, במיליארדים, וזה חוקי לחלוטין. במקום להילחם ביתושים, הגיע הזמן פשוט לייבש את הביצה. מושחתים, נמאסתם, הביתה. פוליטיקאים כיתושים, מוצצי דם, מזכיר משהו מהתקופה ההיסטורית אליה התייחס רוזנטל בציוץ שמחק היום? תחליטו לבד. ניחוחות של גזע וגזענות היו לרוזנטל גם בדברים שאמר לפני כמה חודשים באירוע שבת תרבות. תקשיבי, לעשרת האנשים האחרונים אני יודע מה, של הליכוד יש IQ משותף, אתה מחבר את כולו. אני סיימתי, הם הבינו. תמשיך את המשפט. לא, הם הבינו. אז פעם אומר ועוצר כי הקהל הבין לבד, ופעם מצייץ ומוחק כמו היום. רוזנטל העביר את המסר שרצה. אבל איזה מזל שבכל פעם מחדש הוא יודע לקבל את הביקורת באהבה.